דוד חגי, מה אתה כותב? או, שלום ילדים. אני כותב את הסיפור על איך הגענו לכאן, לבבל. אתה יכול לספר לנו? אתם יודעים ילדים, יש בסיפור הזה רגעים עצובים. אתם בטוחים שאתם רוצים לשמוע? כן, דוד חגי. אנחנו אוהבים את הסיפורים שלך. בסדר. בואו שבו ואספר לכם. לפני שנים רבות חי העם שלנו במקום רחוק, בממלכת יהודה. והיה לנו מלך שישב בירושלים, עיר הקודש. זאת הייתה עיר יפה ומלאת חיים, וברחובות שלה שיחקו ילדים, ממש כמותכם. יום אחד הגיע נבוכדנצר, מלך בבל, בראש צבא גדול לממלכת יהודה. הוא היה כל כך חזק ומאיים, עד שרוב המלכים באזור, וביניהם המלך שלנו, יהויקים, נכנעו לו מיד והסכימו לשלם לו מיסים. כעבור מספר שנים, החליט יהויקים למרוד בנבוכדנצר. ומלך בבל שוב שלח את צבאו לכבוש את ממלכת יהודה. זמן קצר לפני שהגיע הצבא הבבלי לירושלים, מת יהויקים, ובנו יהויכין הומלך תחתיו. הבבלים צרו על העיר במשך 3 חודשים, עד שהמלך החדש, יהויכין, נכנע. יהויכין ומשפחתו הוגלו לבבל, עם עוד רבים ממכובדי העיר. ונבוכדנצר מינה את צדקיהו, דודו של יהויכין, למלך החדש. ירושלים ניצלה הפעם. אחרי כמה שנים של שקט, גם צדקיהו החליט למרוד. כמו שאתם יכולים לנחש, מלך בבל לא גילה הפעם שום רחמים. הוא שב ליהודה כדי לשים קץ למרד ולהעניש את צדקיהו. ובעשרה בטבת הטילו הבבלים מצור על ירושלים. זו הייתה תחילתו של הסוף.